בשעה הבא מדליקים בארץ המשואות בסימן של גבורה אזרחית, ברוח הממלכתיות הישראלית העכשווית, הכושלת והמכשילה. אנו מציינים את הגבורה האזרחית שנשארת מחוץ לטקס הממלכתי. כאן אנו מכבדים את הגיבורים המושתקים והגיבורות המודרות של החברה הישראלית. אני גיא בוטביה, משיא משואה זו לכבוד הפעילות והפעילים בתאוש ובתארגנויות אחרות, המגיעים אל השטחים הכבושים ומלווים חקלאים, רועים ובעלי אדמות אל אדמותיהם, במטרה לאפשר את גישתם לאדמה ולמקורות המים, וכדי שיוכלו לנהל את אורחות חייהם על פי בחירתם. אני, אבנר בן עמוס, מדליק משואה זו בשם חבריי בפורום דו-קיום בנגב לשוויון אזרחי. חבריי הערבים וחבריי היהודים, ואני מדליק את המשואה כדי לשפוך מעט אור על התושבים הבדואים של הנגב, ובייחוד התושבים בכפרים הבדואים הבלתי מוכרים. אני יוני בלבן, רכז מטה ירושלים בארגון כוח לעובדים, מתכבד להדליק משואה זו למען מעמד בישראל המתארגן ונאבק כנגד הניצול והדיכוי של ההון והמשטר וכנגד הגזענות וההפרדה. למען העובדים המתארגנים, נשים וגברים, יהודים וערבים, שבמו ידיהם משנים את פני שוק העבודה הישראלי, שינוי איטי אבל מהפכני ומרגש. עובדים אלו הם המנהיגות והמנהיגים החברתיים, הנוקטים עמדה, מורדים בהפרדות בין הקבוצות החברתיות ומרחיבים את מעגלי הסולידריות והערבות ההדדית. אני אלון גרבוזו, מנהלו היוצא של סינמטק תל אביב, ואני מדגיש זאת כי אני לא חייל, לא הייתי מוצב כאן. יליד 1948, דור ילדי המדינה, עליו נאמר דור אחרון לשיעבוד וראשון לגאולה. דור אחרון לשיעבוד, יצאנו מהשיעבוד והפכנו למשעבדים. אנו שולטים 50 שנה על עם אחר בשטחים הכבושים ומבצעים עוולות ופשעים שיש להם אח ורע בהיסטוריה האנושית. קם דור חדש שאיננו מכיר את המושג כיבוש. דור ראשון לגאולה, גם הגאולה מאיתנו והלאה, ונעל למשיחיות שקר של נוער הגברות ושלוחיהם. אני רבקה וייטנברג, עובדת קבלן ופעילה בקואליציה הארצית להעסקה ישירה. אני ועוד עובדי קבלן בתחומי החינוך, הבריאות, ההנדסה, ההוראה, העבודה הסוציאלית, התכנון, ההבטחה, הניקיון, בכמה מקומות בארץ לומדים בקבוצות מנהיגות שנותנת לנו כלים להוביל את המאבק נגד העסקה קבלנית בעצמנו. אני משיא משואה זו לסיום הכיבוש הגובה מחיר דמים שני עמינו, משחית אותנו ובסופו של דבר מעוות גם את החברה הפלסטינית. לכבוד החיים המשותפים של יהודים ופלסטינים אזרחי מדינת ישראל, מתן מקום להיסטוריה והנרטיב של שני העמים ולתרבותם ולשוויון זכויות אישיות וקולקטיביות. אני עומדת כאן הערב בסולידריות עם הנרצחים היהודים והפלסטינים ועם משפחות השכול. אני עומדת כאן הערב בסולידריות עם 27 אנשים שנרצחו בשנה האחרונה כתוצאה מטרור מגדרי. המרחב הציבורי עבור נשים הוא כבר לא בטוח יותר. אני עומדת כאן בסולידריות עם נשים להטאביות, נשים של צבע, נשים פלסטיניות, נשים יהודיות, ובעיקר נשים נפלאות שלא עשו רע לעולם. אני דפנה קמינר, סבתא של תאיר קמינר, מדליקה משואה זו בשמה. בימים אלו אני יושבת בכלא הצבאי בשל סירובי להתגייס לצבא, סירובי לשרת את הכיבוש, סירובי לקבל את המציאות כפי שהיא, אבל בעצם סירובי להיכנע לחושך.
אני מתכבד להדליק משואה זו לכבוד כל אלה שעדיין לא איבדו את התקווה ולא יאבדו את התקווה גם לאחר 50 שנות כיבוש, דיכוי ונישול. אני מתכבד להדליק משואה זו לכבוד היודעים בבטחה בליבם שהשלום בו יבוא והגדרות ייפלו ושני העמים הדרים יחד בארץ הזו ידעו את טעם האחווה והידידות ונדיבות הלב שהם נחלתם הטבעית וההיסטורית, נחלת האדם באשר הוא.